חברים, היום יש לנו פתיחת טובות ענקית, נראה לי אצלנו בערוץ. כן, ואם אתם לא יודעים, עכשיו אני אפתח סילבר צ'ס. לא יצא כלום כמובן. לא יצא כלום. רואים? 431, 2 יהלומים, 5 מיני פקה, ואיזה אפיק ייתן? בלון! גם טוב. ועכשיו לא הטבע בינתיים הכי טובה, 3, 4 וכמה כסף. 1,386 כסף. יואו, חתונדו. 23 מגה מיניון. 208 רויד ג'יינט. אומייגאד. פשוט זה היה סיוט. כמה... יש כאן איזה מלא דברים שעצו. טוש, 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 ככה. יצא. יואו, אתם לא... מה כדאי לי לשפר? תכתבובות. כן, נראה לי שאני אשפר את המגה מיניון. מה זה? מוסקטיר לבל 5. טוב. ואם אתם יודעים אני אעשה קצת מילי. מה אבא? טוב. בוא נעשה סרטון. בוא נעשה את הקרב הסרטון לסרטון. בוא. לא, רגע, שלוי. מה? תקשיב. עכשיו עזוב, בבולי. טוב, כן, אתם לא יודעים. עד שהוא יבוא ייקח די מלא זמן. יאללה, הזמנתי. כן, נכנסנו עכשיו. יש פה את... לוג. למברג'ק, תודה לאל, למברג'ק. פרינסס ולמברג'ק. גרייביארד. תן את הפרינסס, יש לי קלון. תיתן לי את הפרינסס, יש לי קלון. אני לא יכול. יש לי כבר יואו, מלא... יש לי את המירור. אני הבאתי לך. מה אתה עושה? יש לי קלון. זה מירור. הנה, עוד קלון. מה אתה עושה? נו, למה לא נתת לי את הפרינסס? ככה, כי לא שווה לי. אנחנו מנסים לעשות פה את אתגר הפרינסס, והיה יכול להיות שנצליח. יופי, עכשיו מירור זה גם קלון. אני הבאתי לך מירור. כן, עשינו את מה שאתם רואים עכשיו. עשינו את זה. ונשים לו את זה. ונשים לו את זה. תנסה לשכפל משהו. ועוד שנייה ניצחתי. כי לא יודע לשחק. זה גרוע, עשיתי סתם כלום. ייי, יאללה. ניצחתי. למה לא נתת לי את הפרינסס? כי מאיפה אני יודע שיש לך כלום? אמרתי לך יש לי קלון. הבאתי לך לאווה. תודה. במקום האינפרנו. הנה, אני רואה לבה. מה, למה הבאת לי טרימוס? לא טוב. אולי להגיד לך, שיפרתי את הטרימוס קטיר ללבל 5. יפה. ואת המגה מיניון. נראה לי שבאמת הם אומרים פייה, כאילו הם בערוץ הפיות.
הלג'נדרים שיש לך? לא, גם יש לי לבה. אני הבאתי לך את הלאבה. אני יודע. יש לי 4 לג'נדרים. זה היה במקום הלייטנינג. אז הבאתי לך את הלאבה, לקחתי את הלייטנינג. מה, אתה צוחק עליי? כן, לא נאווה כל כך. אני שומע אותך צוחק שלם. נכון, אני צוחק, סתם, אני לא צוחק. למה? בכלל לא יפה מצדך. שהרסתי לך את הבניין. מעניין לי את הפוחה. יו, איזה טעות נורמלית יש לך. הולדק פרינס, תעשה לי את כל העבודה בבקשה. מה הטריק פרינס עדיין לא מת? לא, למה? אין מה לעשות. הלכתי! טוב, יאללה, שלח. לא, אני שולח הפעם. פרינסס! אומייגאד, למה או אייס וויזארד? למה? למה? דארק פרינס! וואי וואי. לא. שאבי, תראה את הקרב שלנו. אני לא יכול. וואי. מה אני עושה לו? אומייגאד, אני לא מאמין. אומייגאד. למה נכנסת בכלל? אנחנו עושים סרטון. שנייה, חכה רגע. טוב, בוא נראה את הסרטון. הוא מנצח אותך. בקושי. גרטו סמך. זה יפרק את הבניין נראה לי, לא. מה זה? מה זה חרטה הזה? מה זה חרטה הזה? ניצח, נכון? מה זה חרטה הזה? דאבל גרביארד? מה? אתה באת? לא יודע. שנייה, הנה דארק מייסטר. שוי. אוי אוי, 3 לג'נדרי. הוא הביא לי גרועים כמובן. הוא הביא לי... איזה דפוק הוא? הוא הביא לי אינפרנו טאוור על... אינפרנו דרגון על זה. לעבוד. כפול 2 מליקסר. כדאי לך לשלוח אותו אל המלך. אחר כך הוא יוצא את התותח שלו. מה אני עושה לו? מה אני עושה לעידן? זה עידן in the clash. אני נגד עידן. אני נגיד עידן המלך. אני נגד עידן in the clash. אוי, באנו לחשת לו. מה? אני נגד עידן in the clash. אני עושה עם עידן את האתגר הזה.
מיינר. יש לנו כבר 10 מיינר. מעצבן. יאללה, צלבי ברור לי. רגע, אני באמצע משחק. יאללה, בוא נראה את המשחק נגד עידן וצלב. טוב, אבא. אוקיי חברים, אני היום הולך להעלות סדרה חדשה של קלאש רויאל, ואני משחק באתגר החדש שהוא ממש דומה לקראון גול גארדיאנס. כמו זה. אוקיי. טוב, יאללה, בוא נלך. זאפ. אינפרנו דרגון, אוקיי, אני אקח את הפויזן אוקיי, יש לי די טובים. ספארקי! וזהו. הבאתי לך לנברד ספארקי. אוקיי, יש לי כאן למרגיש חברים. בואו נתחיל בפוש ענק. אוקיי, אני יודע שזה משתף. ביי, יותר נכון. ביי לספארקי שלך. אוקיי חבר'ה, אני מתחיל. אוקיי. אני אקריב פה מישהו. או שאני כן, טוב. אוקיי, סלמה שלי לא שרד. ככה. יפה. בוא נעשה ככה. אני מוביל עליך. בקצת. בוא אני מחכה. סוף סוף. היינו, אתה צוחק עליי. אני עוקף אותך, אתה אמרת שאתה עוקף אותי. אני עוקף אותך.
הצלחתי? אני הצלחתי. אוקיי. מי? הזמנתי. חנך. אני לא יכול. אוקיי. מה? גובלין. וואי. זו חטא קשה. פרינסו גריידר. כן, יש לי לב. מה?